טוב מאוד, כמה זמן יש לנו? 47 דקות, 85 אחוז. 15 אחוז ב-45 דקות, תראו, אתם יכולים. הרגילה האחרונה, 90 שנה לבני עקיבא, העניקו מתנת יום הולדת ליהודי התפוצות. חניכי בני עקיבא בישראל ובעולם. מתנת יום הולדת, אין, לא יכול להיות שנכנס יום הולדת בלי מתנה ענקית. 45 דקות, 15 אחוז, יאללה, כולם יום בקלע.